You talk a lot about security, but consistently there's more Palestinians who are killed in this conflict than Israelis. It's the Palestinians who need better security, if anything, isn't it? כל מי שירצה לפגוע בי, אני אפגע בו בחזרה. ומבחינתי, המושג מידתיות חייב להפסיק להתקיים. אז אני אגיד לך משהו שמאוד לא נעים לומר אותו. אם זאת אמא ישראלית אחת בוכה, או אלף אמאות פלסטיניות בוכות, אז שאלף אמאות פלסטיניות יבכו. That's a racist policy for a government to have. אנחנו יותר מדי רחמנים, הגיע הזמן שנפסיק להיות, אין לזה קשר לגזענות.